העיקר לדינה שטעם כעיקר הוא מן התורה. ולכן אם נתערב איסור ויתר מין בשאינו מינו, וקודם שעמדו עליו לשערו אם יש בו 60, נשפח מהתפשיל ואי אפשר לשער שיעור 60, יש לתפוס לחומרה ככל ספק דאורייתא. תולעים הגדלים בתלוש כגון בצנון וחסה, יש שומרים שאינם נחשבים לבריאה ובטלים ב-60 אחר שלא נאסרו מתחילת בריאתן, שקודם שפרשו אינן אסורות. ויש חולקים ואומרים שחשיב בבריאה ששם תולעים לא היה לו היתר מעולם. וכן דעת רוב האחרונים, ואין לסמוך על ספרת החולקים להקל. ומכל מקום, שפיר יש לצרף סברה זו לספק ספקה כשיש עוד צירופים להקל. ולכן אף תולעים קטנים מאוד שנראים נגד השמש בעין חדה או בריאה, אסורים משום בריאה וצריך לסננם היטב ולהסירם בסינון של בגד אב, אבל אם אינם נראים כנגד השמש בעין בוחנת אלא רק על ידי מיקרוסקופ, יש להקל. העיקר לדינה שיש לחוש לכתחילה שכלי שני שהיה צולדת בו בולע ומפליט. ורק בדיעבד מקלין בכלי שני, ולכן אם נמצא במקום שאין בו כלים אלא כאלה שהשתמשו בהם הגויים באיסור, והשתמשו בהם בכלי שני, חשיב כדיעבד ויכול להשתמש בהם גם כן בכלי שני או לערות לתוכם רותחים. מורה הוראה שבאה לפניו שאלה בדיני איסור ויתר, שעל פי הדין אין להתירה אלא במקום הפסד מרובה. כגון שכתב מרן בשולחן ערוך להתיר במקום הפסד מרובה, שיעור הפסד מרובה אין לו קצבה ידועה אלא הכל תלוי במצבו הכלכלי של השואל, העשיר לפי עושרו והעני לפי עוניו, והכל לפי ראות עיני הרב המורה, ועומדן דעתו. שאם ההפסד אצל השואל נחשב להפסד מרובה, יש להקל. וטעם הדבר כי בכל מקום שיתירו בהפסד מרובה, מעיקר ההלכה דבר מותר לגמרי, שכן דעת רוב הפוסקים ואחרי רבים להטות, ורק כדי לחוש לדעת מיעוט הפוסקים שאוסרים נוהגים חומרה בדבר כשההפסד מועט. אבל כשההפסד מרובה יש להתיר, מפני שהתורה חסה על ממונם של ישראל. אם בעת שהובאה השאלה בפני החכם, היה הדבר בגדר הפסד מרובה, והתירה החכם, ולאחר זמן הוזל הדבר, או העשיר השואל עד שנעשה בשבילו הפסד מועט, מותר לאכול מאכל זה מאחר שמאחר הורה החכם היתר בזה ויצא הדבר בהיתר, מפי מורה הוראה מותר לגמרי, אף שנעשה אחר כך להפסד מועט. ואפילו אם לא היה הפסד מרובה והורה המורה הוראה לאסור ואחר כך נעשה להפסד מרובה על ידי תערובת או שהתייקר, יש להתיר המאכל ולהורות להקל. מורה הוראה שטעה והתיר בהפסד מועט דבר שאינו מותר אלא בהפסד מרובה, ואחר כך נתבררה לו טעותו כיוון שיצא הדבר בהתר, אין מחזירים הדבר לאסור, שכל דבר שהתירו הפוסקים בהפסד מרובה, מעיקר הדין הוא מותר אף בהפסד מועט, אלא שחששו להחמיר לכתחילה לדעת האוסר כשאין הפסד מרובה. אבל בדיעבד שכבר הורה המורה להקל, מעמידים הדבר על עיקר הדין. תפשיל בשר שעירה בו תקלה שעל פי הדין אין להתירו אלא בהפסד מרובה. תפשיל בשר שאירע בו תקלה שעל פי הדין אין להתירו אלא בהפסד מרובה, והשואל הוא איש עשיר שלגביו הדבר נחשב להפסד מועט, מותר לאשר לתת בשר זה לעני שלגביו נחשב הדבר להפסד מרובה, אך חייב להודיעו שהדבר אינו מותר אלא בהפסד מרובה. אם היה השואל איש עשיר
ולא היה אפשר להתיר לו מפני שלפי מצבו של השואל לא היה לו הפסד מרובה. מכל מקום לא יאמר הרב המורה שהוא אסור, אלא יאמר לו בדרך עצה טובה שאין ראוי לו לאוכלו, אבל יכול לתנו להישני. לאחר שיודיינו שדבר זה הותר בפוסקים במקום הפסד מרובה, מכיוון שלגבי העני הוא הפסד מרובה, יש להתיר לו לתנו לעני. כן, יש להתיר לו לתנו לעני. בהמה שעירה בה ראותה באופן שאינה ניתרת אלא בהפסד מרובה, ושייכת לשני בני אדם בשותפות, ולכל אחד אין הפסד מרובה, יש מקום להכשירה, כיוון שבסך הכל יש כאן הפסד מרובה. וכן הדין לגבי ראותה בכלים מרובים, שבכל אחד מהם אין הפסד מרובה, מצטרפים להיחשב כהפסד מרובה. אם נתערב איסור ביתר מין בשינו מינו, או בשר בחלב, בשישים, יש לשער בשישים בנפח, ואף על פי שמין הדין סומכים על טעימת גוי המסיח לפי תומו, שאומר בהחלט שאין טעם איסור בהתר, והתפשיל מותר, מכל מקום המנהג היום שאין סומכים על טעימת גוי כלל, אפילו אם הוא מסיח לפי תומו. אבל אם יש הפסד מרובה ונראה לנו שהאיסור כחוש והוא בתערובתו כדי נתינת טעם, ואין בתערובתו כדי נתינת טעם, יכולים לסמוך על עיקר הדין ולהתאימו לגוי מסיח לפי תומו, ואם אמר בהחלט שאין באיסור כדי נתינת טעם, סומכים עליו ומתירים את התפשיל, וכדעת הרמב״ם ומרן השולחן ערוך, שהרי אנו קיבלנו הוראות מרן, והמנהג שנהגו לא לסמוך על טעימת גוי, הוא דווקא כשאין הפסד מרובה. וכן מין במינו, שאי אפשר לעמוד על טעמו, משערים בשישים, ובדרך כלל הולכים בזה אחר הטעם, שאם הטעם שונה אחד מהשני, חשיב מין בשאינו מינו, ואם הטעם שווה אף שחלוקים בשמם, חשיב מין במינו. ספק איסור עשה כגון חלב בהמה טמאה שנתערב ביתר, מין בשאינו מינו, או הכלי הבלוע מאיסור עשה, ובשלו בכלי זה כשהוא בין יום או תפשיל של היתר. בטרם שעמדו עליו לשערו מי שישים כנגד האיסור או לא נשפח מתפשיל זה, תולין להקל בזה מכוח ספק ספקה דשמה יש שישים כנגד האיסור, ושמה באיסור עשה טעם כעיקר מדרבנן, ומאחר והוא ספק תולין להקל, ושומרים שאף בחצי שיעור של איסורי לוין טעם כעיקר מדרבנן. כדרה שבישלו בה איסור, ושומעים שאין האיסור הבלוע בגדרה נפלט באופן ודאי לתוך תפשיל היתר שמבשלים בו אחר כך, ומכל מקום אסור לבשל בגדרה זו בלי הגעלה מכוח הספק, שמה ייפלה טעם האיסור הבלוע בגדרה, ויש סוברים שהוא מטעם ודאי. קפה שמייצרים בחול ומערבים בחומר אסור הנעשה מאפקת נבלה וטריפה, אך יש יותר מ-60 בקפה נגד החומר האסור, ונתברר שאין שום טעם איסור בקפה, מותר לקנות קפה זה מהעקום. עוף טרף שנתערב עם עופות כשרים, והרגישו בזה בזמן השריה קודם המליחה, יש לאתר כל התערובת כדין יבש ביבש, שאין דין חתיכה ראויה להתכבד בחתיכה שאינה מבושלת. ובלבד שלא יבשל כל התערובת בגדרה אחת, או שירבה על העוף הטרף שיעור 60 כנגדו, ואז יוכל לבשלם בגדרה אחת. יש מי שכתב שלא שייך ביטול ברוב אלא לגבי יחיד בביתו שמביא בשר לצורכו לבשל ולאכול, אבל אם נעשה בחנות שעומדים למוכרם יש לו דין קבוע,
וכל הקה דאיקה דין קבוע לא מהנה טעמה לביטול ברוב. ולדינה גם בחיי גוונה הולכים אחר ביטול ברוב, ולפי זה אם שחטו כמה בהמות ואחת מהם יצאה טרפה, וכל החתיכות נתערבו, כיוון שלא נתבשלו, לא חשיבה בכלל חתיכה ראויה להתכבד ובטלי ברוב. חתיכה בשר כשרה שבלעה איסור ולא היה בה 60 כנגדו ונאסרה. ואחר כך נפלה לגדרת היתר. ויש בה 60 כנגד האיסור. לדידן כל התבשיל מותר. חוץ מאותה חתיכה שנשארה באיסורה, ומיהו עם האיסור שנבלע ומדרבנן גם החתיכה מותרת, ולכן אם בישלו עוף בגדרה ונשפח עליו חלב ולא היה 60, מותר להרבות על התבשיל לבטל החלב. כלים יקרים של חרס או פורצלין שהשתמשו בהם באיסור, כגון צלחות וכוסות, ועברו יותר מ-12 חודש שלא נשתמשו בהם כלל, ויש הפסד מרובה אם לא נתיר להשתמש בהם, יש להקל להשתמש בהם אחר מעת לעת, ומכל מקום לרווחת דמילטה יש לעשות להם הגעלה ג' פעמים ולהשתמש בהם באתר. כלי חרס או פורצלין של בשר שבישל בהם חלב ונאסרו, ויש שם הפסד מרובה, יש להגעילם ג' פעמים לאחר שישעה אותם מעת לעת 24 שעות, ויחזרו להתרם. כדרה שאינה בת יומה שהיא של בשר, או בשלו במאכל לגבינה. אפילו רוב התפשין נעשה מתבלין בדברים חריפים, כיוון שהיא אינה בת יומה, התפשיל מותר בין בהפסד מועד בין בהפסד מרובה, וכדעת מרן שקיבלנו הוראותיו. ג'לטינה נעשה מאורות או מעצמות רכים של בהמות טמאות, או בהמות נבלות וטרפות, לאחר ששורים אותם עם מלח וסיד, ומנקים אותם היטב, ומייבשים אותם הרבה בחום השמש במשך כמה חודשים, ומערבים בהם חומרים כימיים מסוימים וטוחנים אותם ונעשים כקמח דק, ונותנים אותם לתוך מאכלים שונים כדי להקפיאם. מעיקר הדין יש להקל לאכול מוצרי מזון שמעורב בהם חומר ג'לטינה נזכר, אחר שהדבר פגום מאכילת כלב ונתייבש והווה כעץ באלמה שאין בו טעם כלל. ולא שייך בזה החשיבה אחר שהוא בתערובת ולא בפני עצמו. ומכל מקום לכתחילה כל מפעל המבקש הכשר מהרבנות ראוי שהמשגיח יבקש שיתנו בתרכובת חומר שאינו עשוי מג'לטין איסור. כשבאים לשער נגד הקף שנדחפה בתבשיל, צריך לשער כפי חשבון מה שהיה בגדרה, כגון אם היה החלב או הגבינה שבגדרה שיעור 10 גרם, ועירב שם מים שיעור 100 גרם, ותחף שם קף, ואחר כך תחף אותה בתבשיל של בשר, שצריך 60 כנגד מה שנדחף בקף בתוך התבשיל. יש לחשוב לקף הבלוע מן החלב לפי חשבון. מאחר שבתחיפה הראשונה בגדרת החלב לא היה הכל חלב, כי אם 10%, לכן יש לשאר בהתאם רק לפי חלק החלב שבבליעת הקף, וכנגדו צריך 60 לבטלו. אם תחב כף חולבת בת יומה לתוך התבשיל של בשר שתי פעמים. ולא נודע הדבר בינתיים, כי אם לבסוף צריך לשאר בית פעמים 60 כנגד מה שנדחף מן הקו. כאילו היו בית כפות נפרדות. אבל אם אחר שתחב הכף פעם אחת, נודע הדבר ונתבטל ב-60, ואחר כך חזר ותחב הכף פעם שנית חוזר ומתבטל באותם 60 עצמם. ואם תחף הקף ג' פעמים יותר אפילו לא נודע אליה לבסוף, די בביטול שתי פעמים 60, ואין צריך 60 כנגד כל פעם שתחף הקף.
כף חולבת בת יומה של מתכת שדחף אותה בתוך תבשיל של בשר. אף על פי שיש אומרים שבמתכת אומרים, כיוון שחם מקצתו חם כולו וצריך 60 גם כנגד החלק של הכף שנכנס לחלל הגדרה, ולא רק כנגד מה שנדחב ממש בתוך התבשיל, מכל מקום אין הלכה כן אלא הלכה כמו שסתם מרן בשולחן ערוך שלעולם אין לשאר 60 אלא כנגד מה שנדחף מהכף בתוך התבשיל ולא יותר. בין בהפסד מועד בין בהפסד מרובה. אם השואל אומר בריא לי שלא הכנסתי מן הכף החולבת אל התבשיל אלא עד מקום זה, אפילו אין שום היכר בכף כמה נדחף ממנה, נאמן השואל בין איש בין אישה, ואין לומר בזה כל מילתא דלא רמיה על ידי איניש לאו על דעתה. ואם תחפו כף חולבת בת יומה בקערת תבשיל של בשר רותח שהיא כלי שני, יש להתיר אפילו אם אין שם 60 נגד מה שנדחף מן הכף. שכלי שני אינו מבליע ולא מפליט. מי שהיו לו שתי כפות דומות, אחת של בשר ואחת של חלב, ולקח אחת מהן וניהר בה תבשיל של חלב, ואינו יודע באיזה כף השתמש, הכל מותר משום ספק ספקה, שמא הגיס בכף של חלב, ושמא לא פלטה הכף כדי נתינת טעם בתבשיל של החלב. חתיכת בשר רותח, שחתך אותה בסכין חולבת בת יומה, כל החתיכה אסורה אם אין 60 כנגד מקום הסכין שחתך בה. ונאמן השואל לומר מכאן עד כאן חתכתי בסכין, ולא חתכתי בכל שטח הסכין. כל טעם הבלוע בגדרה, בשר או חלב, אם עבר עליה 24 שעות הווה טעם פגום בעינו אסור מן התורה, אלא שחזל אסרו לכתחילה, ובדיעבד מותר, ולכן גדרה שבישל בבשר ואחר 24 שעות בישל בחלב אבל נותן טעם לפגם, והחלב מותר מאחר שכבר בישל בה בדיעבד, אבל הגדרה עצמה אסור לבשל בה לכתחילה לא בשר ולא חלב אלא לאחר שיגעילנה, ואחר הגלה מותר לבשל בה בשר או חלב. והוא הדין לכלי של איסור כגון גדרה של גוי שאם בטעות בישל בה איזה תפשיל של היתר אחר שעבר עליה 24 שעות, התבשיל מותר והווה נותן טעם לפגם שמותר, אבל לכתחילה אסור לבשל בגדרה של איסור דבר של היתר. גזרה כדרה שאינה בת יומה, עתו כדרה בת יומה. ואם בישל במזית בגדרה של איסור שעבר עליה 24 שעות דבר של היתר, כנסינן לה ואוסרים את התבשיל, ורק אם בישל בדבר של היתר בשוגג אחר שעברו עליה 24 שעות מותר. ואם טעה בהלכה וחשב שהדבר מותר, נחשב שוגג ומותר בדיעבד, וסתם כלי גויים אינם בני יומן. סתם כלי גויים בחזקת אינם בני יומם, מטעם שיש ספק ספיקה ליתר, שמה לא נשתמש בו היום. ואם תמצא לומר שנשתמש, שמה נשתמש בדבר שהוא פוגם, או בדבר שלא נותן טעם, ולכן אם טעה או שגג או בישל בגדרה של גוי דבר יותר, מותר בדיעבד, אבל אם ידע שאסור לבשל בגדרה של גוי, ועבר במזיד ובישל בדבר של יותר, התבשיל אסור שכנסו חכמים על שעבר על דבריהם. ומכל מקום לא נאסר התבשיל לאחרים, אלא רק לו ולבני ביתו, ומותר לקנות לכתחילה מן הגוי דבר שאין בו משום בישולי גויים, שבישלו הגויים בסתם כליהם, שכיוון שכבר נעשה על ידי הגוי, אבל כדיעבד. כלי שנבלה בו איסור ונאסר ונתערב אחר כך בכלים כשרים, בטל ברוב, בין שהוא כלי מתכת, בין שהוא כלי חרס, ומכל מקום טוב שיניחם ולא ישתמש בהם עד אחר שיעבור עליהם מעת להת,
דהיינו 24 שעות. דבר שהותר לישראל בדיעבד, כגון שנתבטל האיסור ביתר ב-60, מותר לקנותו מן הגוי, ואין לחשוב קנייתו מן הגוי כמו לכתחילה. ולכן דבר היתר שנתערב בו איסור ונתבטל ב-60 אצל הגוי, מותר לישראל לקנותו ולא נחשב כמבטל איסור לכתחילה. איסור שנכבש בצונן בכלי פחות משלושה ימים מעת לעת, העיקר לדינה שיש להקל בדבר, העיקר לדינה שיש להקל בדבר שאין כבישה בכלים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.